היה טיבטי וחי*** לנו הכל. קיצר, שייך להתקעוות. אנחנו נמצא פה פינה לטבול את הרגליים. וואו. יואו. כן. אל ספרו אבל אם נשתים במים. טוב, זה לא נכנס לבלוג, אלן, שאתה הולך כזה. סתם, אני לא רוצה לדבר. ליטנגה טיבטית, עזה של סין, בגובה 4,000 מטר, הייתה אחד המקומות שמאוד רצינו להגיע אליהם. אחד המקומות הבודדים שקבורת שמיים עדיין קורית בהם. אחרי שהשארתי את הסטנדרטים שלי לתיירות מערבית בכניסה לדלת האחורית, סין ממשיכה להפתיע אותי. נסענו אליה משנגרילה, חצי דרך באוטובוס וחצי בטרמפים, כי היינו נחושים לסיים את המסע הזה ביום אחד. לפניי מעשן מהחלון, אדם מאחוריי אוכל מסטיק בפה פתוח וזורק זבל מהחלון, אנשים שומעים מוזיקה ברמקול בטלפון, יש גדר על המעבר, טכנית אין מעבר באוטובוס, אבל יש כלוב ציפורים שמישהו לוקח איתו. תתמודדי, זה המציאות. הטבע מאוד השתנה ממה שראינו עד עכשיו, הכל היה מדברי יותר. בפינה אהובה עלינו, כמה הסינים מלכלכים. מלא זרע. בואו נבדוק כמה עולה מולנית מפה לליטנג. How much? How much? How much? 100. הם ינסו לעבוד עליכם ולהגיד שזה עולה 400 יאן, אל תסכימו איתם. מה שקרה בסוף, הצלחתי להוריד אותם ל-100 יאן לבן אדם, אבל בכל זאת אנחנו הולכים לנסות את מזלנו בטרמפים. טרמפ הראשון שלנו בצ'יינה. תמר ויאל. ליאו. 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 Thank you. Hello, תוך שישי. פתוח לבוקר עם קפה טוב. באוצה צמחונית. נו. אלון לא בא איתי. היא חולה. למה את חולה, אלן? לא יודע. מה את מרגישה? חולה. טוב, גם זה קורה בטיול. ופספסנו בבוקר את קבורת השמיים. שקורית בליטנג, ורק בימי שישי וימי שני, ואנחנו צריכים להחליט אם אנחנו נשארים פה או לא. קבורת שמיים, זה שאחרי שהבן אדם, כל בן אדם שמת פה בסביבה, יש טקס. לא להסביר, תסביר. יש מישהו שאחראי לחתוך ולוותר את הגופה, ואז הם מכילים את עופות השמיים, את העופות הדורסים, עם החתיכות של האדם שמת. ומלא ישראלים באים לראות את זה. מנצלים את הזמן שלנו לעריכות. ערכנו מלא זמן כי בסין נורא קשה עם האינטרנט וכל ה-VPN'ים. יש לכם סקירת הוסטלים. מהם זה הפוט עלה, אין לך מקלחת. זה היה מבחינתנו והמשכנו לפיס הוסטל, שתראו איזה חדר ענק קיבלנו. זה הדורם שלהם. והשירותים. בו דוד כמו שצריך וזה המקלחת בעצם והכי מערבי שיש ושם תשלמו יותר אבל שם גם יש אווירה וזה הוסטל הכי מערבי
והם גם יודעים אנגלית, קוראים לו סאמר הוסטל. זהו, תעשו את ההחלטות שלכם. ביי ביי. מזל? מזל. אנחנו לראות קצת את חיי הלילה שיש לליטן להציע, וזה מה שנתקלנו בו, אנשים רוקדים ברחובות. מה שקרה כרגע, שאני איתמר דרום, ישבנו בבר בליטנג של עבריינים, עבריינים. אנחנו נכנסים, ואז הוא מסמן לנו אחד, בואו לפה. אנחנו מתיישבים, כל השולחן. מה זה בחור? זה לא בחור, זה קניה חוזר. הוא אומר לך לשתות, אתה שותה. הוא אומר לך לעשן, אתה מעשן. הוא אומר לך לקום, אתה קם. ככה, אלן, ככה. ואז הם קיים, לוקחים את הבירה, עושים ככה, ומורידים אותה בצ'אנק 3 שניות. תשידליק, תשידליק, לא, תשידליק. שלוש שניות, אלן. ואז בסוף הוא כמובן מראה לנו את הסמים שהוא מוכר בכל סין. אנחנו אומרים, אוקיי, איך אנחנו יוצאים מפה? מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? מה קורה פה? בסופו של דבר, איכשהו יצא מצב שאני מרקיד אותם, רום איתי, אנחנו על הבמה מרקידים. אנשים, אלוהים ישמור! ואני שותה עם שוקולד. ופתח! הבנות, ככה משהו גלוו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 
התחלנו לחפש מעיין חם שטל ויזל שלח לרום. ויזל, יא מלך, תודה רבה על הסיפור דרך הזה. אבל נגמרה לרום הסוללה בטלפון. אנחנו מנחשים שזה שמה, אבל אנחנו לא בטוחים. שתיים מטר מהמים החמים, ואנחנו כבר רואים עדים. כמו שאתם רואים, יש מלא עדים שיוצאים מהמים, מלא ריח של גופרית. נורא מזכיר לי את עיינות קדם בארץ. מלא עדים. אה? מה אומר? What? טוב, עכשיו הגיע מישהו והוא טוען שזה שלו. הוא רוצה כסף. מה עושים? מה נעשה עם הבחור הזה? מה אתם אומרים? שלם לו או לא נשלם לו? ויזל, יא מלך. תודה על ההמלצה. מה שווה את הסיפור דרך? טוב, אחרי שהבחור מתחפף, טוט, אנחנו בשוק של ליטנג, אה? שאני יודע כמה עולה. טוב, אני רוצה לך תהי, תהי, זה ענק. מה, יש פה פטריות ממש גדולות. אספר לכם שליטנג זה מקום שנראה כמו עזה, ופשוט לא שמנו לב. מקום די פח להתעקע בו. ואנשים לא כאלה נחמדים. אני דווקא סבבה עם העיר הזאת. כאילו, מה אתם מצפים? עוד עיר טיבטית, עיירה טיבטית. ואנשים פה קצת פחות מסבירי פנים. אנחנו מסבירי פנים? כן. אנשים פחות מסבירי פנים לעומת צ'נגרילה.
אבל עפים על הטלטלים שלי. הגיע הזמן לעזוב את ליטנג. הנה עכשיו תגנח, תעשה את ההצגות שלה. עם החברים שלנו, נפקנו איתם סלפי בנועל. זהו, תופסים פה טרמפים. נראה מי יעצור לנו. נוסע. זהו, הגענו לטגונג. איך למצוא לנו איזה הוסטל נחמד. בעיקרון רצינו ללכת לטיול שיש פה למנזר נשים, אבל היה ממש קר היום. והיה מעונן, והיה גשם. אז לא הלכנו לשם, אבל יש את האופציה לטייל פה, ואני מניחה שבימים חמים יותר זה נחמד יותר. לשבת פה על הגבעות, לקרוא איזה ספר. עדיף לא על הדלי למה, כי יש איזה עונש מוות פה בסין למי שמביא ספרים כמו שאני הבאתי. מלא סטופות ודגלים ובודות וארמושלג וציפור בדוק שישראלי ברייקפסט עם שקשוקה. איפה אנחנו ואיפה הישראלים הגיעו? Nowhere, middle of nowhere. We're nowhere? Nowhere. No.